גילה פינקלשטיין. גילה פינקלשטיין, אשת חינוך, פעילה חברתית וחברת כנסת לשעבר. נולדה בתל אביב-יפו בשנת 1950. התחנכה בבתי ספר היסודיים בר כוכבא ודיזנגוף ובתיכון הדתי צייטלין, בו זכתה ללמוד מפי הרב ישראל לאו. את האהבה לתחום החינוך ינקה בבית הוריה. אביה היה מנהל בית ספר יבץ, ואימה מורה לאנגלית. הכל היה חולות, וליד איכילוב היו שדות, והיה לנו איזה גן חיות שכולם הלכו לגן חיות ולמדו בגן הדסה השחייה. לא להאמין שאותה עיר התפתחה כל כך יפה, עיר ללא הפסקה, עיר שמתפתחת בהתמדה. אני ממש גאה בעיר. כשאני נוסעת לחול, אני כל כך מתגעגעת כבר לעיר תל אביב. לאחר שסיימה את לימודיה לתואר ראשון באנגלית והיסטוריה באוניברסיטת תל אביב, החלה לממש את חלום ילדותה ולעסוק בחינוך והוראה. גילה פינקלשטיין שבה אל תיכון צייטלין בשנת 1973, ובמשך כ-33 שנה הפך בית הספר לביתה השני. הזכות הגדולה שיש לתלמיד זה לכבד את המורה שלו, וזה יוביל אותו להצלחה גדולה. גילה גבוה ברשימה, גילה גבוה ברשימה. לקראת הבחירות לכנסת ה-16 השתלבה ברשימת המפד"ל ונבחרה לכנסת. אותה ועדה שאני עומדת בראשיתה קיימה בין פעילויותיה הבולטות בכנסת ניתן למנות את הטיפול למתן התאמות במבחנים עבור סטודנטים בעלי לקויות למידה, תיקון לחוק זכויות התלמיד שמעגן גם את זכויותיו של המורה בישראל, החמרת הענישה לסרבני גט וקיצור הליכי אימוץ. כיום גילה פינקלשטיין היא דקנית במכללת גבעת וושינגטון ועובדת עם מזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד. גילה פינקלשטיין עיצבה דורות של תלמידים. היא דמות מופת חינוכית המקדישה את חייה לטובת תושבי העיר וישראל כולה. המורים הנפלאים של תל אביב-יפו מטפחים דורות של תלמידים סקרנים שחולמים להיות פורצי הדרך הבאים.